הכרתי אותך כשהיינו בדיוק בחצי הדרך לכאן. אני חושבת ששתינו היינו אז בנות 35 בערך, אולי קצת פחות. זאת הייתה היכרות קלאסית דרך הילדים, אמנון ועידו, שנפגשו ביום הראשון, בראשון לספטמבר. אני לא יודעת כמה שנים עברו מאז, תעשו חשבון, הם היו בני 5. אני הייתי אז בערך יום או היומיים הראשונים שלי בגבעתיים, במשבר עמוק, כמה שזה נשמע מוזר, במעבר מבאר שבע לגבעתיים. היה לי משבר גדול. וכבר בצהריים ברדה צלצלה אליי ואמרה לי, תבואו, באנו אחרי צהריים. אני בכוונה הזכרתי את הגיל, למה אמרתי שזה היה חצי הדרך? כי הגענו אחרי צהריים, ואורי היה קטן ושבב, וברדה אמרה לי, אוי, הילד הזה כבר לא לגילי. ואני... עכשיו, בזמנו זה היה נשמע לי מאוד הגיוני, אבל פתאום שאני נזכרת בת כמה היינו, בת כמה היית, כשאמרת לי את זה, ואני בערך שעה, כמו שאתה צחקתי עכשיו קצת, אני שעה צחקתי אז. ואת לעולם... אבל אמנון אמר חבר לדיבורים. אמנון אמר, מצאתי חבר לדיבורים, כן. אני לעולם זוכרת לך את זה שאת אפשרת לי, נפשית ורגשית, את המעבר מבאר שבע לגבעתיים. משפט שהוא באמת לא משפט שנשמע בדרך כלל בשיח. במשך השנים שחלפו מאז, וזה כבר הרבה מאוד שנים, עברנו יחד עצבונות, עברנו שמחות, ועברנו הרבה מאוד ימי ביניים של סתם, שהם הכי כיפים בסוף מכולם. כל הזמן היינו בעניינים, והיו גם כמובן הימים המיתולוגיים שמדי שנה מאז, ה-17 למאי וה-9 לתשיעי, אנחנו חוגגות ביחד. בשלב מסוים גם הצעת לי נישואים, שזה היה רעיון ממש לא רע, גם בדיעבד וגם קדימה. ויש גם את העניין של אימא, האימהות שלנו. את יודעת מה זה להגיע כמעט לגיל הזה, ושיש לך אימא? אני חושבת על זה שאני גם, אני קצת יותר צעירה מברדה בשנתיים, אבל עוד יש לי אימא. טפו טפו טפו. זאת הרגשה שהיא באמת זכות כמעט בלתי נתפסת, שעד גיל כל כך מאוחר בדור של ההורים שלנו ובדור שלנו יש לנו עוד אימהות. ולא רק זה, לא משנה העובדה שאם אחריתה אני פחות זוהרת מהראשית שלהן, עדיין הן האימהות שלנו, ואין אף אחד בעולם אף פעם יותר שמסתכל אלינו בעיניים כמו שאימא שלנו מסתכלת עלינו. דבר נוסף שיש בעובדה, בזכות שגם את זכית בסך הכל הרבה שנים עם אימא, שכל הזמן שיש עוד הורה אחד שחי, יש איזו תחושה פסיכולוגית של מחסום לפני השורה הראשונה, איך נאמר, בדרך למנוחה הגדולה. אימא שלך ואימא שלי היו נשים גדולות, שכל אחת עברה טרגדיה בנסיבות אחרות, האחת בעצמאות של ישראל, השבוע במלחמות ישראל והשנייה בשואה. נשים של ממש מיתולוגיה, סוג של סלע קיומנו, אבל באמת. אבל מצד שני, למרות הטרגדיות, שתי האימהות שלנו ביטאו מה שאני כל כך אוהבת, אהבת חיים בלתי נדלית. זאת אומרת, גם אימא של ברדה תמיד שמחה כל יום בחיים, וגם אימא שלי, למרות מה שהיא עברה, כל יום היא שמחה, אמרת, תראי איזה פרח. היא באה לקונצרט, היא אמרת, איזה קונצרט יפה היה. אנחנו עדיין, אמא שלי בת 103, היא עדיין מנויה. חיפשתי מילה אחת שתתאר מה אני מרגישה ביחס בינינו כל כך הרבה שנים. והמילה שהייתה הכי נכונה לי היא אושר. באלף. אושר הייתה המילה שבחרתי. איזה כיף לי שהכרתי אותך. איזה כיף לי שאת בחיים שלי. ניסיתי קצת לפצח את הקרבה הזו, הקלילות הזאת, הזרימה הזאת. אז הנה, בניסוחו של יואל מרקוס, כמה הערות על המצב. הלא יאמן, אף פעם לא רבנו. אף פעם לא נמסכה איזושהי התרסה או מרירות ביחסים בינינו, או איזושהי חשבונות קטנה. תמיד רק מאור פנים, פרגון אינסופי, והמון המון צחוקים. כן,
גם אשכנזיות יודעות לצחוק ולהיות חמות. חמות מאוד אפילו. הנקודה השנייה, ניסיתי, הנקודה השנייה, התענוג המכאיב לפעמים, להיות אוכרות ישראל. מה שעידו שלי מכנה, את כבר לא שמאל קיצוני, אמא, את כבר ימין פלסטיני. מתוך הידיעה שאולי אף פעם לא נגיע לשלטון, אבל לא נפסיק לנסות. רפי הזכיר מקודם שהיינו פעילות באימהות למען שלום, ובבחירות של רבין נסענו לדימונה לעמוד בצמתים. אני יכולה לצטט את המילים כהווייתן? ועמדנו שם בצומת, ואז פתאום, וקיבלנו די הרבה קללות, ופתאום עבר נהג משאית ועשה לברדה, ואת אומרת, תראו, מתעניין במה שיש לנו להגיד. וברדה הלכה, ואז הוא אומר לה, היא המזדיינת עם פלסטינאים. זה אפילו לטעמי קצת. הדבר השלישי, היכולת לומר הכל, אבל הכל, כל מה שעולה על הלשון, ובעיקר לדבר מזה 30 שנה ממש, אבל ממש לא בתקינות פוליטית. בגדול, לו היו מקשיבים לנו, היה בארץ סקצוק לשונות בלתי פוסק. זאת אומרת, אין דבר שאסור להגיד, ונאמרים דברים שהם בהחלט, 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 בדרך כלל, לא מאוד תקינים פוליטית. נקודה רביעית, מה יותר טוב ממפגש שבו לכל אחת יש עולם שלם, מלא, יצירתי, תוסס ומרתק, אבל תמיד, תמיד, תמיד יש חשמל באוויר. וצריך לומר שאצלך ברדושי, זה מבצע של אחד פלוס אחד, כי אני קיבלתי גם את רפי, שאני ממש מתה לך. וזה המקום להזכיר כמה פעמים אתה מתנדב עם האוטו שלך לעשייה. לבסוף, בסוף, תבנית נוף מולדת יש לנו משותף, שהאדם אינו אלא הוא, שעל אף כל הצללים שבו, והם רבים, קשים ומרים, הוא משלם לנו בחזרה בתחושת הביתיות הזו, באהבה לשפה, לאור התכלת העזה, ואפילו לישראל, אם כי זו של ימי ילדותנו, הקטנטונת עם הגבולות. אז אהובה שלי, מזל טוב. ימים טובים ושטופי אור תמיד, בריאות טובה. הרבה נכדות ונכדים, שיהיה מישהו לרוץ איתו הלאה בכל החיוניות האינסופית הזאת שלך.